מי החבר האמיתי שלך? האם החבר הכי טוב שלך הוא זה עם הכי הרבה לייקים? עצרו רגע לחשוב. מה באמת הופך חבר לחבר אמיתי? היום, קל לטעות בין עוקבים לחברים. אבל האם מספר העוקבים באינסטגרם באמת מעיד על חברות אמיתית? חברות אמיתית נמדדת במעשים, לא במספרים. חבר אמיתי הוא זה שנמצא שם בשבילך, גם כשקשה. זה מי שמקשיב, תומך ואוהב אותך, בלי תנאים. זה מי שאתה יכול לסמוך עליו בעיניים עצומות. תחשבו על זה, מה הכי חשוב לכם בחבר? האם זה מי שמעלה את התמונות הכי יפות, או מי שבאמת אכפת לו ממך? אולי התשובה תפתיע אתכם. שתפו את הסרטון הזה עם החברים שלכם ודברו על זה. מה הופך חבר לחבר אמיתי בעיניכם? כתבו בתגובות, נשמח לשמוע את הדעות שלכם. בואו נפתח דיון אמיתי על חברות אמיתית.